שלום, דוקטור עדיאל תל אורן, אני שמחה מאוד שאתה איתי היום. ולמה בעצם אנחנו נפגשים היום? כתבת את הספר, אתה רוצה שאני אגלה או ש... טוב, תגלי, בסדר. אני אגלה. כתבת את הספר החדש, שהתחלתי לקרוא אותו, סיימתי לקרוא אותו, ספר מדהים שנקרא חבקו את השמש. ובעצם הספר מדבר על מדוע הספקטרום השמש כולו הכרחי לבריאות ולהגנה יעילה מפני וירוסים וחיידקים, ולא רק בגלל ויטמין D. כן. עכשיו, מה שאותי מעניין בעצם, למה כתבת את הספר? אתה יודע, שמש כולנו אוהבים, אני מאוד אוהבת שמש, למרות שזה עושה לי הרבה פעמים מיגרנות, אז אני נמנעת ממנה. אז למה אתה כתבת את הספר? חבל מאוד. לא כתבתי אותו בשביל לגרום לך למיגרנות, אלא בשביל לעזור לך להבין שיש אצלך משהו בעייתי בחילוף החומרים, שמאפשר למיגרנות האלה להתממש כשאת נחשפת לשמש. זה לא באשמת השמש, זה באשמת חומר כימי, שהאור משחרר למחזור הדם כל פעם כשאת נחשפת לשמש. וזה לא קשור בויטמין D בכלל. בכלל. אז יש חומר שנקרא תחמוצת החנקן. והוא חומר מאוד מאוד חשוב להתרחבות כלי הדם. כשיש בחילוף החומרים בעייתיות כלשהי, את משחררת יותר מדי או פחות מדי, או בצורה לא סדירה, וזה יכול לגרום להתרחבות והתכווצות לא סדירות של כלי הדם, מה שיכול להביא למיגרנות, וזה מעיד על בעיה שצריך לפתור אותה. השמש בעצם נותנת לך רמז, כי הרי אין בטבע משהו יותר חשוב וחיוני לבריאות מהחשיפה לאלמנטים של הטבע שהראשון בהם הוא השמש. וזה בלתי אפשרי שאנחנו כבני אדם, שבאנו הרבה אחרי שהשמש הייתה כבר ברקיע, זה בלתי אפשרי שאנחנו נהיה בריאים בלי להיחשף אליה, כשכל הפיזיולוגי שלנו מלכתחילה התהוותה תחת קרני השמש המלטפות. זה בלתי אפשרי, ולכן כל מי שאומר שהשמש היא לא טובה, בעצם משנה את סדרי הטבע לחלוטין, ומתעלם מחוקי הטבע. עכשיו, למה כתבתי את הספר? פשוט כי נמאס לי לראות אנשים שאומרים שהם בריאים, בעת שהמציאות היא שהבריאות שלהם צולעת. כל אחד אומר, אני בריא, אבל אז תשאלי אותם כל מיני שאלות, ויש שורה שלמה של מחושים, של בעיות, בעיות בעיכול, השמנה קצת, לא ישנים מספיק טוב, יש קצת עצירות, אבל אני בריא. כן. ככה אנשים תמיד אומרים. כמו שנולדנו, בריאים כמו שנולדנו. בדיוק, ואנשים לא מבינים שהם בעצם צל, צל של עצמם. הם לא יודעים עד כמה חזקים, ובריאים ובעלי סיבולת וכושר ובריאות זוהרת, לא סתם בריאות של חוסר מחלות קשות, אלא בריאות קיצונית שאף אחד לא יודע לדמיין לעצמו מה היא, כי אף אחד לא רואה אותה סביבו, כי כולנו צללים, צלליות של מה שהיינו יכולים להיות. ואנחנו רואים את זה בטבע, אנחנו רואים איך בעלי חיים בטבע פי עשר יותר חזקים, יותר מהירים, בעלי סיבולת, בעלי עוצמה, בהשוואה לאותם בעלי חיים בדיוק שחיים בשבי, בגן חיות או בכלוב. עכשיו, אנחנו כבני אדם חיים בכלוב. Okay. אנחנו לא יודעים את זה, אנחנו חושבים שאנחנו חופשיים, אבל מה זה הבתים? מה הבתים? מה זה הערים? מה זה הסופרמרקטים? אנחנו לא בטבע. אנחנו לגמרי חיים בשבי, ולכן כמו אותם בעלי חיים בגן חיות, אנחנו לא מסוגלים להפיק מהגוף שלנו את הבריאות הראויה לו, ברמה, בעוצמה שאנחנו ראויים לה, ולכן אנחנו כלומניקים מבחינה בריאותית, בהשוואה למה שהיינו יכולים להיות, אם היינו חיים על פי חוקי הטבע הפראי, הטבע הפראי ביותר שיש, הוא זה שמעניק לנו את אותה עוצמה שעבדה ללא שוב אצל רוב בני אדם שאנחנו רואים בחברה המודרנית סביבנו. לעומת זאת, כשאנחנו רואים
בני אדם במדינות יותר נחשלות כביכול, מדינות מתפתחות, כמו בנפאל, אני מגיע לנפאל הרבה כי יש לי פעילויות שם, בתי יתומים וכדומה, כשאני לוקח קבוצות לנפאל, לטרקים אקולוגיים והומניטריים, אנחנו רואים את הנפאלים שחיים עדיין בכפר, קרוב יותר לטבע. גם הם קצת בשבי, הם כבר לא חיים בטבע. אבל הרבה יותר מאשר העירוניים של צפון תל אביב, זה בטוח. וההבדל בבריאות בינם לבינינו הוא עצום, כי גם בגיל 95 הם עדיין מתפקדים ועושים את כל הפעילויות שלהם כפי שהיו בני 65. ובלי תרופות. וכמובן בלי תרופות. עכשיו, אצלנו, אנחנו רוצים להיות יותר בריאים מהנפלים האלה. הרבה יותר. ולמרות שהנפלים, אם אנחנו עושים להם בדיקות מעבדה, שמעידות על כמות החשיפה לשמש שלהם, אנחנו רואים שאצלם גם בלי תוספים של ויטמין D וכדומה, יש להם חשיפה לשמש הרבה יותר גבוהה. זה לבדו יכול להסביר הרבה מאוד מעודף הבריאות שלהם בהשוואה אלינו. אז תארי לעצמך, אם אנחנו לוקחים אותם ושמים אותם בטבע באמת, ואין סיבה שאנשים שגרים בישראל לא יחזירו את עצמם לטבע בצורה זו או אחרת, ויהנו מהשמש כפי שהם אמורים ליהנות ממנה, אבל בצורה בטוחה, כן? Okay. בצורה מה זה כמו... בטוח? מה זה בטוח למשל? איזה טיפים אתה יכול לתת לי בטוח? אני לא צריך להגיד לאנשים לא להיות טיפשים, הם יודעים. אני לא צריך לחזור על עצמי ולהגיד מה שכולם כבר אמרו להם במשך 50 שנה. שבעצם מבוסס על שקרים. רק צריך היגיון בריא. כשהאור מקבל מידע מהשמש שהגיע הזמן לצאת לצל, אנחנו מקבלים את המידע ועושים מה שצריך. אלא אם כן אנחנו הורסים את המידע הזה, או מתעלמים ממנו, או משקרים לו, על ידי שימוש בקרם הגנה למשל, שבעצם הורס את היכולת של השמש להודיע לאור שלנו שהגיע הזמן לצאת לצל. ואז אנחנו נשארים בשמש הרבה יותר זמן, ולכן רמת סרטן האור עולה. כלומר, מאז שמקדמי הגנה נכנסו לשימוש רבתי, שימוש בחברה, ורק עלו ועלו ועלו במשך 60-70 שנה האחרונות, אנחנו רואים שבאותו פרק זמן, עליית הסרטן מלנומה, היא ב-3,000%. וואו, זה מטורף. כלומר, 3,000% עלייה באבחון המלנומה, וזה לא בגלל אבחון יותר טוב, להפך. יש הרבה מדענים ורופאי אור אקדמיים, מרצים, כן, לא אלה שבשורה עובדים מול המטופלים, שיש להם אינטרסים אחרים לגמרי, אלא אלה שעושים את המחקרים ואומרים בעצמם, שהרבה מאוד מהאבחון של המלנומה בימינו הוא לא אבחון נכון, הוא אבחון שגוי. אז זה לא בגלל אבחון יותר טוב, אלא פשוט כי אנחנו חיים בסיכון הרבה יותר גבוה למלנומה בגלל אורח החיים שלנו, שכלל בעיקר יציאה מהשמש ובגידה, בגידה בשמש ובחוקי הטבע. ויש קשר לתזונה? וכמובן שיש קשר לתזונה, אין שום ספק. יש הרבה אלמנטים, ואני אזכיר את כל האלמנטים האלה יותר לעומק, כשאני אתן את ההרצאה, בשלישי לספטמבר, כשאנחנו משיקים את הספר, אנחנו נעשה הרצאה בזום, לכל מי שרוצה להצטרף, הוא יקבל גם את הספר במחיר הכי מצחיק שיש, ואז אני אוכל להסביר הרבה יותר על כל הגורמים, כי זה ייקח לנו הרבה זמן. נכון, זה חשוב מאוד. לעלייה במגמת המלנומה, למרות שאפשר בקלות להימנע מהמלנומה וגם לעצור אותה, וזו מגפה שלא אמורה להיות קיימת כבר. למרות שאם תשאלו את רופא האור ממוצע, הוא יגיד לא היו דברים מעולם, וימשיך את העסק כרגיל. עסקים כרגיל רק מעלים את רמת המלנומה, כמו שאנחנו רואים באוכלוסייה בימינו. והדבר מספר אחד, זה דווקא הבריחה מהשמש.
השמש מגינה עלינו מהמלנומה, זה הוכח מדעית, בספר יש כ-1,500 מחקרים מדעיים מתותתים, כלומר מי שקורא את הספר ומחפש אסמכתות מדעיות, במיוחד רופאים, פרופסורים, אנשי מדע, חוקרים, אני רוצה מאוד שהם יקראו את הספר, כי זה ספר מדעי לחלוטין, אבל בשפה שהקהל יכול להבין. מאוד מאוד חשוב שאנשים יבינו מה הנזק הנוראי שגרמנו לעצמנו ולבריאותנו, ולכן כתבתי את הספר, כי אני רוצה שאנשים יהיו עם בריאות זוהרת, אמיתית, עוצמתית, לא רק הבריאות הצולעת שהזכרתי קודם, שבעצם אומרת, אין לי מחלות קשות כרגע שאני סובל ברגע זה, ואני לוקח תרופות כרוניות למחביר כדי להימנע מסימפטומים ואני בריא. זה מה שאנשים... יש מגירות מלאות, אתה יודע, ההורים שלי שהם אנשים קצת יותר מבוגרים, כל פעם שאימא שלי ניגשת לרופא ואומרת לה, לא, יש לי איזושהי בעיה מסוימת, אז הוא נותן לה עוד כדור. אז יש לה כדורים, ממש יש לה איזה 12-13 סוגים של כדורים, ואני אומרת לה, הלכת לה בשביל לפתור בעיה, למה הוא נותן לך עוד כדור? עוד כדור זה אומר עוד בעיה. בדיוק. שבגלל נתן עוד כדור אחר כך, הרי הממוצע הוא שלכל עשור בחיים, יש עוד תרופה במרשם להוסיף למניין, אז שמגיעים לגיל 70, הממוצע הוא 7 תרופות. גיל 80 הממוצע הוא 8 תרופות במרשם, וככה בני אדם מרעילים את עצמם בצורה מצטברת, ולמרבה הצער הם עדיין חושבים שהם בריאים, כי הם לא בבית חולים באותו רגע מאושפזים. מי שלא מאושפז אומר אני בריא. בריא מאוד. בריא מאוד. עכשיו, אני רואה אנשים שבאים אליי לנופש בריאותי שיש לי בפלורידה, ש... באים אליי עם בעיות קלות אבל חסוכות מרפא. למשל, עייפות כרונית, בעיות בשינה, חוסר יכולת לאבד את הקילוגרמים האחרונים, או חוסר משקל כשרוצים לעלות בו. או אנשים שאיבדו את הזקפה בבוקר, זאת אומרת שיש להם בעיות תפקוד קרדיו-וסקולריות ואחרות. ואנשים שבאים אליי מסיבות אלה, אחד הטיפולים שאני נותן להם, פה בפלורידה יש הרבה מאוד שמש, כי זה בקו גובה הרבה יותר נמוך אפילו מישראל. זה 26 מעלות צפון, כשישראל היא 31 מעלות, אז כלומר יש פה 5 מעלות שזה מאוד מאוד משמעותי, זה טרופי. ואנשים באים לפה ויש לי מקום מיוחד, פה בחוץ, אני מסתכל עליו כרגע. תצלם לנו, נעלה את זה אחר כך בסרטון, שיראו גם. כן, זה מרפסת עם גדר, כן, מגודרת, ובה אנשים יכולים לשכב בעירום בשמש, וכל מה שהם צריכים זה רבע שעה, 20 דקות, 25 דקות, תלוי בסוג האור שלהם ובשיזוף שלהם. תוך 20 דקות הם מקבלים כל מה שהם צריכים מדהים. מהשמש, מבחינה של מה שהאור אמור לייצר עבורם, ואז מעבר לזה הם צריכים גם לשהות בחוץ בזמנים אחרים, פשוט כדי לחשוף את הרשתית של העיניים בשביל האיזון ההורמונלי. אז האור כבר לא צריך להיחשף, מספיק לצאת לטיול קצת בחוץ. בבוקר, בערב, זה לא נכנס לכל הפרטים כרגע, אבל כל כך קל, תוך שבוע הם מרגישים בני אדם אחרים. וזה לא כמו בנופש בריאותי שבו הם רק אוכלים מיץ עשב חיטה ודברים מהסוג הזה. הם אוכלים אוכל טוב, אוכל מסביע, אוכל שנותן סיפוק, והתזונה שלהם היא טובה מאוד, אולי לא מושלמת, יש בה גם פשרות שאפשר לחיות איתם לכל החיים. אבל השינוי הזה, שקשור בשמש בעיקר, הוא זה שגורם לשינוי המהותי ביותר בבריאות שלהם. ועל זה אני חייב להעיד פשוט מניסיון קליני וגם מניסיון אישי שלי. ברגע שהתחלתי להיחשף לשמש באופן קבוע, סדיר, הבריאות שלי נסקה אל על. ואני חייב לציין שהיום אני כבר עוד 161, ואני ממש מרגיש כמו בן 16. כיף לשמוע את זה, כי אתה באמת בריא.
והתינוק שלי הוא רק בן 10 חודשים, הוא התינוק הראשון שלי. איזה כיף. אני בעצם באמת מרגיש כמו בן 16 שהתחיל משפחה. ואתה חושף אותו לשמש? ודאי, כל יום. כל יום הוא עושה אמבטיית שמש, והוא נראה כזה בריא, עם האור הזהוב הזה שיש לאנשים שהיו בשמש, ובאמת, הוא תינוק בעל עוצמה. יש לו כוח שלא יאמן, כמו בעלי חיים בטבע. זה כיף, לשמוע את זה. שלא תאמן בדשא, בעל קורקר, על אפר, הוא פשוט שד, פשוט שד. ובשמש אחראית על זה, יש הרבה מחקרים שמעידים על כך, על ספורטאים למשל, שאין להם מושג איזו מהירות הם יכולים לקבל בריצה למשל, איזה עוצמה יכולה להיות להם ברמת משקולות, איזה סיבולת יכולה להיות להם למרחקים ארוכים, או מקצועות של סיבולת, אין להם מושג באיזה אחוז ענק הם יכולים לשפר את כל הביצועים שלהם, כולל הביצועים בחדר המיטות. זאת שיחה מעניינת, בוא תפרט על זה קצת, אני בטוחה שהצופים והצופות מאוד ישמחו עכשיו איזה כמה דקות לשמוע על זה. על מה בדיוק ממה שמניתי? אחרי הספורטאים, על ביצועי המיטות. זה משהו שאני חושבת שזה מעניין גם את הישראלים, את הישראליות, ובכלל אנשים. ביצועים בחדר המיטות לא מעניינים אף אחד מהניסיון שלי, בטח לא את הישראלי. אוקיי. טוב, אני אביא את אשתי. אוקיי. שהיא תדווח. אורחת נוספת עכשיו. כן. שהיא תדווח. אבל שמש עוזר לזה? עוזר לביצועים? מאוד, מאוד, מאוד. היה לי מטופל בסביבות גיל 55, שהיה רופא שיצא לגמלאות מוקדם, כי הוא הצליח כלכלית, גר בלס וגאס, ובלס וגאס יש הרבה שמש, ברוך השם. נכון. והוא הגיע אליי לפלורידה, כי בלס וגאס מדבר חם לוהט, ואין מקומות לפרטיות, כלומר, אתה לא יכול להתפשט במקומות תחת השמש, בלי שמישהו יתקשר למשטרה, לכן הוא בא אליי לנופש בריאותי של שבועיים, גם היו לו בעיות אחרות בעור שהוא רצה שאני אפתור לו אותם, כמו כל מיני גידולים וגידולי סרטן על האף אפיים, והוא לא רצה לאבד את האף אפיים שלו בניתוחים, אז הוא בא מסדרה של טיפולים כדי להיפטר גם מהדברים האלה, ועל הדרך הוא עשה גם את בונוס. כבונוס הוא עשה את כל הדברים האחרים שאנשים שבאים לשהות פה כשבועיים שלושה, באו לשהות עבורם. ואחת הבעיות שלו הייתה שבאמת הוא איבד את זקפתו. במיוחד הזקפה הטבעית שאמורה לקרות אצל אנשים בריאים, כשהם מתעוררים בבוקר הם אמורים להתעורר עם זקפה. שזה דבר שמעיד על בריאות כמעט יותר מכל דבר אחר. אם אתה מאבד את היכולת, של הקרדיו-וסקולרית, של אזורי הרבייה, זאת העדות הראשונית, החשובה ביותר, לכך שהבריאות התחילה להידרדר. רוב האנשים חושבים שהם בריאים, גם כשזה קורה. הם לא מבינים שזה מעיד על התחלה, של ירידה כלולה במצב הבריאותי. כי אין משהו יותר חשוב לגוף מאשר ההישרדות הגנטית שלו. ואם זה נפגע, זה אומר שכבר לגוף אין תוחלת, הוא כבר קליפה. קליפה של DNA שאין בה שום צורך מבחינה של הגזע, של שימור הגזע, וגם מבחינה רוחנית, גם מבחינה נפשית. אין בו צורך, כי הוא כבר קליפה של עצמו. גם אנשים שומרי תורה או מצוות, צריכים לשמור על מקדש גופם, כדי שיוכלו לעבוד את האלוהים, בצורה הרבה יותר משמעותית, לזמן הרבה יותר ארוך, וכדי שיוכלו ליצור עוד דור, שיעשה את אותו דבר. לכן אי אפשר להתעלם מדבר כזה פשוט, של אובדן זקפה, ולא להתייחס אליו כאל דבר חשוב.
ואצל אותם אנשים, כשהם באים לפה ונחשפים לשמש יום-יום, בשעת הצהריים דווקא, ולא בשעות הבוקר או שעות אחר הצהריים מאוחרות, שזה דבר שבספר אני מזכיר הרבה פעמים, אני ושותפיי על הספר, וגם בהרצאה בשלישי לספטמבר, אני אסביר מבחינה מדעית, מדוע דווקא השהייה בשמש, כפי שאמרו לכם מוסדות הבריאות ורופאי האור, ורופאים אחרים שהקשיבו לרופאי האור, שכולם אמרו לכם, להיות בשמש דווקא בין 9-10 בבוקר, ובין 4-6 אחרי הצהריים, דווקא אלה השעות שגורמות לסרטן האור. זה מה שאני בעצמי אפילו קראתי כמה פעמים ושמעתי על זה. בדיוק כן. מה שאתה אומר עכשיו, אז אני, מה אני אומרת? טוב, אז אני אגן על עצמי, אז גם בגלל שיש לי מיגרנות, אז אני לא אצא בשעות האלה לשמש, אם אני לא צריכה. בסדר, את לא צריכה, אבל את צריכה לפחות נכון. את ה-20 דקות, כמו נניח 7 דקות בטן, 7 דקות גב, 5 דקות צד ימין, 5 דקות צד שמאל, בסך אוקיי. הכל זה יוצא משהו כמו 20, 24, 25 דקות. כל יום. כשהגוף בעירום, או כמעט עירום מלא, נניח בקיני הכי זהיר שיש, או חזייה ותחתונים אם את יכולה במרפסת. Okay, אני גרה בבית פרטי, אז יש לי מרפסת שמש מצוינת, שאף אחד לא רואה. אבל לא כולם ידם משגת, והרבה נכון. אנשים גרים מול מרפסת צפונית, והרבה אנשים עובדי משמרות, או עובדים במשרד כל היום, ואין להם יכולת לצאת החוצה, ולהיות בשמש בשעת הצהריים. אז גם לזה יש פתרון שאני מרחיב עליו בספר. גם בהרצאה. זה מאוד מאוד חשוב להבין שהחשיפה לשמש נותנת לנו פי 10 עד פי 100 יותר שיפור בבריאות בהשוואה לתוספי מזון, לאכילה בריאה, לאכילה קיצונית בריאה, כל הדברים שאנשים היום עושים כשהם מנסים לשפר את הבריאות, הם דברים חשובים, אני לא מקטין מערכם בכלל, אבל מבחינה של היכולת שלהם לשפר את הבריאות בצורה משמעותית ביותר, זה כעין וכאפס בהשוואה למה שהשמש יכולה לעשות עבורנו. ומדוע? כי אנחנו יצורים של חסר. אנחנו חיים בחסר תזונתי, חיים בחסר שמש, חסר רגשי, חסר של מגע, חסר של הרבה דברים שבטבע היינו מקבלים כמובן מאליו. חסר במולקולות צמחיות ביואקטיביות שהיינו נושמים כל שנייה בטבע, שהן אנטי-סרטניות, והן עוזרות לדלקתיות בגוף, והן עוזרות למיקרוביום ושולחות מידע לבקטריות בגוף, לסגת ולא לגרום נזק ולווירוסים וכדומה. כל הדברים האלה אנחנו בחסר כי אנחנו חיים בשבי, כמו שאמרנו קודם. והחסר הזה בעצם מאפשר לנו, כשאנחנו מתגברים עליו, להרגיש יותר בריאים. אבל ההרגשה הזאת היא פונקציה של כמות החסר, של נוראות החסר. ככל שהחסר יותר נורא, אנחנו נרגיש הרבה יותר טוב, כשאנחנו מתגברים על אותו חסר. הגיוני, נכון? כי מרגישים שניצחנו, כאילו, וואו, איזה יופי, אני ניצחתי. תחשבו על צפדינה. מחלת הצפדינה זה חסר נוראי בויטמין C, שהיום לא קיים כבר. כי לכולם יש מספיק ירקות ופירות במזון, אפילו מי שאוכל בשר מושבע, ואוכל רק עגבנייה אחת ביום, וסוחט רבע לימון, לתוך תה, כבר לא יהיה לו צפדינה. קל מאוד להימנע מצפדינה, כי לא צריך הרבה. עכשיו, למי שיש חוסר כל כך נוראי בויטמין C, שרבע לימון ביום מספיק, אפילו חצי לימון בשבוע, מספיק בשביל להימנע מצפדינה, אם אין שום מקור אחר לויטמין C. אני רוצה להגיד לך שאני...
אני כל בוקר אוכלת תפוח ירוק, שנים, כל מי שמכיר אותי יודע שאני, גם כשאני מגיעה לבית מלון, אני קודם כל אוכלת התפוח הירוק. ואני okay. שתה מים פושרים עם רבע לימון סחוט טרי. מצוין. שני. את עושה את זה, אבל לא כדי למנוע צפדינה. לא, כי אני אוהב, טעים לי. כי טעים לך, אבל בכל מקרה, גם אם לא היית עושה את התפוח הירוק, גם אם לא היית עושה את, את הרבע לימון, עדיין לא הייתה לך צפדינה. כי בחברה המודרנית, אפילו במדינות מתפתחות, אף אחד לא מפתח צפדינה, כי לכולם יש מספיק מקורות של ויטמין C, אפילו אם יש להם חסר בו, הוא לא חסר נוראי שיגרום לצפדינה. זה אומר שככל שהחסר יותר נורא, השיפור הבריאותי יותר עוצמתי. כמו הרבע לימון שפתאום הופך את הצפדינה לחוסר צפדינה. זה לא אומר שהאדם בריא. לא. זה אומר שאין לו צפדינה. זה אומר שאם הוא ממשיך לקחת ויטמין C ועושה מה שאת עושה, אוכל תפוח ירוק, רבע לימון כל יום, עכשיו הוא לא ישפר את הבריאות באופן משמעותי. לא, אני עדיין סובלת ממיגרנות ולא מצאתי לזה פתרון, דרך אגב. בסדר, אני מבטיח לך שפתרון יש וימצא, ואני יכול להגיד לך כרגע 10 דברים שיכולים לגרום למיגרנה שלא שמעת עליהם. ואם מתגברים על החוסרים שמאפשרים למיגרנה, המיגרנה גם תיעלם. ואחד מהם אצלך הוא כנראה חסר שמש, שאת רק מעודדת אותו בגלל הסימפטום שקשור לחשיפה. ולכן את נמנעת מהדבר שיכול להיות אחד העזרים דווקא למיגרנות, וזה נמצא בספר, איך המיגרנות יכולות להשתפר על ידי חשיפה לשמש, אבל צריך להיות חשיפה מושכלת, כאשר אנחנו גם טיפלנו בכל הדברים האחרים שקורים אצלך באור ובכבד. בספר אני מדבר הרבה מאוד על איך הכבד ואיך האור מתפקדים בצורה הדדית, כדי לשמור על בריאותנו. האור הוא למעשה הכבד השני. ואי אפשר להתייחס אליו אחרת, כשאנחנו תלמדו מה האור עושה עבורנו, אז נדע. אז אני רק אסיים את הרעיון של קודם, שהוא, כשיש לנו מחסור קשה, השיפור בבריאות הוא משמעותי. כשיש מחסור קל או בינוני, אנחנו כמעט לא נרגיש את השיפור בבריאות, כמו שאת לא מרגישה שיפור במיגרנות. נכון. ולכן אני אומר, החשיפה לשמש, מכיוון שהיא פותרת מחסור קשה ביותר, כי בימינו בחברה המודרנית, 99% מהאוכלוסייה סובלים מחסר שמש קשה ביותר. כלומר, זה מקביל לצפדינה. כן. ולכן אצלם, השיפור הבריאותי כשהם בשמש, הוא מאוד מאוד משמעותי לאין ארוך יותר מהשיפור של, של תיסוף של, של חומרים בקפסולות או בתבליות, או של אכילת מזון סופר פוד מכל מיני סוגים. כל אלה הם שטויות. שטויות בהשוואה למשהו שם. כמו חשיפה לשמש, ששהימה ממש פותרת חסר נוראי ביותר שיש לכולנו. כי רק תשבו את עצמנו עם הטבע, אנחנו תמיד הולכים עם בגדים. כן. עכשיו, אני לבשתי בגדים רק בשביל הרעיון הזה, כדי שלא תתפלצי. אוקיי. לא, קשה להפתיע אותי, אוקיי, אני מוריד. נעשה את צנזור אחר כך. אני לא אעשה את זה, כי יש קהל ש... ברור, אנחנו... קהל חסוד. חשוב להבין שפה בפלורידה יש לי פה חווה, אני מגדל עצי קוקוס, 160 שתלתי, ומגדל, הוא מגדל כל מיני דברים אחרים למאכל, לבריאות, כל מיני תבלינים וכדומה. לנו יש עצי זית דרך אגב, איזה 20 עצי זית, ויש לנו, אנחנו גדלים פלפלים חריפים וגויאבות, ואני אצלם לך ואני אשלח אליך. פנטסטי, פנטסטי, כן, גויאבות זה הפרי. נכון. אני מת עליו, ויש בו כל מיני חומרים חיוניים שמונעים פגיעה בכלי אדם.
מצוין. גויאבות יותר מכל, כמעט מכל פרי אחר. אז באמת, גויאבות נותנות לנו מענה להרבה בעיות של דלקתיות בכלי הדם. אני אשלח אליך לפלורידה. פנטסטי. גם לי יש עצי גויאבה דרך אגב, אבל לא כמו בארץ. כן, בארץ זה טעים. גויאבות יותר טעימות, אין שום ספק, אני איתך. איתך לגמרי. אז פה אני יוצא, אני כל הזמן בחוץ, כל הזמן עובד בחוץ בגינה או בחווה, בלי חולצה, עם מכנסיים הכי קצרות שיש, ולפעמים בעירום שלם, אין לי שכנים שיכולים לראות אותי, אלא אם כן הם באמת. ולכן אני בשמש הרבה יותר מאי פעם. וזה גם פותר את כל הסיכונים לווירוסים ולבקטריות ודברים אחרים. השם של הספר מתמקד משום מה בבקטריות ווירוסים, אבל רוב הספר, ולא רק הפרק שכתבתי על הקורונה ועל וירוסים ובקטריות באופן כללי, שמראה איך השמש באופן ישיר, ולא בגלל ויטמין D, אלא בגלל 8 מנגנונים נוספים שלא קשורים אליו, עוצרת את התפתחות הבקטריות ועוצרת וירוסים, ובעצם מונעת מאיתנו להרגיש את הסימפטומים הקשים של כל מחלה ויראלית או שפעת וכדומה. ואתה תרחיב על זה בעצם בהשקה של הספר, בהרצאה? נרחיב על זה ככל שיש זמן. כן. הבעיה היא שאני יכול לדבר על הנושא הזה 6 שעות. זהו, ועכשיו נגמר לנו הזמן. זה תמיד הבעיה, וגם בהשקה יהיה לנו רק 1.5 שעות, 2 שעות, כולל שאלות ותשובות. אני אהיה שם. אז לכן חייבים, אין ברירה, גם לקרוא את הספר, אבל מי שיהיה בהרצאה יקבל את הספר במחיר כזה נמוך, שבעצם זה כבר מממן לו את ההרצאה. וגם יהיה יותר בריא, כי אני כבר לקחתי מכאן עכשיו כמה רעיונות, כן. ואני אעדכן אותך לגבי המיגרנות. 100% אני אשמח לעזור לך בכך, אם תרצי את עזרתי, אני גם כך עסוק מספיק, אבל בשבילך, כי את כל כך נחמדה. תודה רבה. ואני אומר את זה לכולם. אוקיי, אז בסדר. אז תודה רבה לך, דוקטור עדיאל תל אורן. היה לי באמת כיף לשוחח איתך היום, וגם ללמוד דברים חדשים. גם לי היה כיף להכיר אותך ולדבר איתך, ואם תרצי בעתיד נעשה את עוד שוב. אני אגיע לפלורידה. בשמחה רבה. אשתי תשמח להכיר אותך, והתינוק עידן, גם הוא ישמח. אז אני אשמח, ותודה רבה, והמשך יום נעים. תודה גם לך.